6:30 בבוקר, 6:30 וקצת, צבע אדום. מהר הילדים לממ"ד. ואני חושבת שכבר בדקות הראשונות הבנו שזה לא משהו רגיל. זאת אומרת, הפיצוצים היו כל כך אינטנסיביים וכל כך חזקים שאנחנו כבר, האוזן שלנו כבר התרגלה ממבצעים קודמים ומהזעקות קודמות להבין מה זה הזעקה שהיא חד פעמית ואנחנו חוזרים לשגרה, מה זה הזעקה שאולי יהיו בעקבותיה עוד כמה הזעקות, אבל הפעם זה היה משהו יוצא מגדר הרגיל. נשארנו בממ"ד, ואז התחלנו לקבל הודעות מהצחי של הקיבוץ על אירוע בגזרת החוף, לא לצאת מהבתים. ממש השבוע נכנסתי עוד הפעם להודעות כי שאלו אותי, ואז ראיתי שבסביבות 8 בבוקר כבר ממש השתמשו במילה מחבלים. בכל הזמן הזה תמיד הדגישו אבל שזה מחוץ לקיבוץ. מחבלים מחוץ לקיבוץ, אירוע בחוף הים, נא להישאר או ברכיבת מרחבים מוגנים או נעולים בממ"ד. נעולים בממ"ד, זה מבחינתי זה לא משתמע לשני פנים. זה מחבלים בקיבוץ או ליד הקיבוץ, אבל הם מחבלים. סביבות 2 בצהריים. ב2 כבר נפל החשמל, לא היה אינטרנט, היינו ממש, לא ידענו כבר מה קורה. אבל היו הרבה הפוגות בין לבין, שהבנו שכבר אפשר לא להיות בממ"ד. היינו בסרט, כאילו לא הבנו בכלל מה קורה, לא הבנו את גודל האירוע. אני גם לא הדלקתי טלוויזיה בבית, כי יש לי ילדים קטנים, לא כל כך קטנים, ילדים, אבל כאילו הקטן בן 9.5, ילדה בת 12 וילד בן 14, ואני במצבים כאלה לא מדליקה טלוויזיה. לא צריכה את החדשות האלה, הם לא מחדשים לי כלום, לא הדלקתי טלוויזיה, היה הכל מה-ynet, וממה ששולחים בקבוצות וואטסאפ. בדיעבד אנחנו מבינים שניצלנו בנס ובזכות ערנות של הרבה גורמים שהיו בשטח. לא הבנו את זה בימים הראשונים, אבל בדיעבד אנחנו ממש מבינים שהגורל שלנו היה צריך להיות כמו הגורל של נתיב העשרה, כמו של בארי. הם באו אלינו ראשונים, הם באו דרך הים. הם באו דרך הים עם סירות גומי. אני הבנתי שהגיעו 10 סירות גומי עם 15 מחבלים על כל אחד, והם היו בדרך אלינו, לקיבוץ. הם הגיעו לים, והם גם טפחו שם בכל מי שהיה בים, אבל הם באו אלינו. ואז אני מבינה שחיל הים בעצם הוריד אותם בים, ואז הם גם לא צריכו להגיע לקיבוץ. ושכיתת כוננות אצלנו בעצם נלחמה בשתי סוונות שהגיעו כל אחת למקום אחר בקיבוץ, על הגדר, והם באו גם עם רכבים צבאיים, הם באו עם מדים צבאיים, אבל הסיטואציה לא הייתה תואמת לצבא. זאת אומרת, רכב צבאי לא מוציא עליך RPG. אני יכולה להגיד שאחד הדברים שמאוד מאוד מחזיקים את תחושת הביטחון זה שאתה יודע מה קורה. אתה יודע מה קורה וגם אומרים לך מה לעשות. ואז אתה יודע שיש מי שנמצא על האירוע. זאת אומרת, יש מחבלים, כתבו לנו, אני יכולה לראות לכם, יש מחבלים, הם מחוץ, אבל תמיד הדגישו מחוץ לקיבוץ. ואז אתה יודע מה קורה, וזה באמת, קיבלנו הודעות שוטפות לכל אורך היום, עד שבעצם מבחינתנו ב2 ומשהו, כבר לא היה אינטרנט, לא היה חשמל, ואז בעצם הפסקנו לדעת מה קורה. אני יודעת שצוות צחי אצלנו עבר בית בשעות מסוימות, שזה גם מלחיץ הרבה מאוד אנשים שדופקים להם בבתים, כי הם חשבו שזה מחבלים. אבל צוות צחי עבר איפה שלא היה חשמל, ובעצם שאל מה קורה עם האנשים, בדק איתם, איך אתם, מה איתכם, צריכים משהו, אולי גם אמר להם על התוכנית פינוי, כי כאילו כבר באיזשהו שלב ידעו שאנחנו יכולים לבוא לפה, ליערים, או לנסוע לשדות ים. אבל אנשים בלי המידע הזה בעצם לא היה להם איך לדעת את זה. הגדול שלי, אלון, אז החבר שלו בקיבוץ, המחבלים היו ממש כאילו ליד הבית שלו. אז הוא גם הבנתי שהסריט חלק מהדברים. אני לא יודעת כאילו איך הוא עשה את זה, אז הוא שלח לו. ופתאום, מגיעים אליהם אינפורמציות לא ממני. אז הוא כבר, באיזשהו שלב אני ראיתי שזה כבד עליו, הסיפור הזה כאילו של מה שהוא יודע,
ומה שהוא מבין, הוא גם אמר לי כמה פעמים, הוא צעק עליי, כאילו, שמר פה איזה 2 שבתות, כאילו, לא, החלטתי, אני שומר שבת וזה, ואז הוא צעק עליי, את לא מבינה שניצלנו בנס ממה שקרה.